לך תעלה ליוטיוב. אחרי זה תגידי איך קוראים לסרטון. יאללה, עכשיו לביור. בוא, אל תברח. פאק, אין לי חיים. 58, ואם אתה מוריד לי את המגן בשנייה אתה הורג אותי. 5 חיים. בוא'נה, היה לי 58, הרגת אותי במכה אחת והיה לי 5 חיים. שמע, נגיד אם אתה גנגסטר, אז אתה כאילו עם לביור ואני עם